שפתיים אישה. טוב, רבותיי, מה נענה ומה נאמר? אנחנו הגענו לפרשת נוח. נוח יצדיק, תמים היה בדורותיו, תה אלוהים יתהלך נוח. תשוב רבותינו. למה אמר פעמיים נוח? יש בזה הרבה ביאורים, פירושים. היה מעשה פעם באיזה, באחד, יש שם איזה יהודי דקדקן, שהיה בוקר אחד קם, היה קמו לפנות בוקר להתפלל, הוא היה עצבני, לא שקט, לא רגוע. הגיע הרב, היה חכם אברהם חלוצי, כך שמענו בי ראש הישיבה רבי זעתיה, רב השם. אמר, בא רבי אברהם חלוצי, בא לו שום הלאה כליום, מה קרה לך היום, למדת? אמר לו, אני שואל שאלה, ואף אחד עונה לי, מה השאלה? אמר לו, כתוב, אלה תולדות נוח, נוח, למה פעמיים נוח? אני שואל כל אחד, כל אחד עונה לי אחרת, אחד אומר, עושה פסיק, אחד אומר, תעשה נקודה. לא, לא נכנסים בראש, אבל הפסוק אמר פעמיים. אמר לו הרב, ראה שהוא צריך כל אחד לפי מידתו להשיב לו. איך הגמרא אומרת על מתן תורה, תנה בשבע קולות, בחורים לפי כוחם, כתינוקות לפי כוחם, נשים לפי כוחם, והזקנים לפי כוחם. כל אחד לפי כוחו קיבל את התורה והבין אותה. אמר לו, מה כתוב בהמשך? סוהר תעשה לטבע, שהוא עד הסוהר, אבל הסוהר יש שתי פירושים. אני רואה מה הפירושים, אבל פירוש אחד זה חלון. פירוש השני, זה היה אבן יקרה שתלה אותה בטבע והעירה. אמר לו, מסבוט, עכשיו לפי הפירוש הראשון שאמרת סוהר, זה לא חלון, אז נוע אחרי שעשה החלון, עמד מול החלון, הסתכל, ראה נוח אחד פה, נוח אחד בחלון. אמר לו, זה תשובה טובה, תודה רבה. צריך לדעת כל אחד לפי סכר שלו. אבל בזוהר הקדוש כתוב דבר פלא פלאים. אמר נוח לאלה, נוח לטאטה. אומר דע, שהצדיק, אדם שקשור עם הקדוש ברוך הוא ולומד תורה כל היום, לא סתם היום כמו יש צדיקים שלוקחים רק ממון מאנשים, אלא צדיק שהוא באמת מתהלך בתומו צדיק, שהוא עובד השם באמת ביושר, בצדק, בחסד, זה זוכה שיש לו שתי נשמות, נוח לאלה, נוח לטאטה. עכשיו קצת להנמיך לך, שכוח. נוח לאלה, נוח לטאטה. מה פירוש? האדם צריך לדעת, אפילו שיש לו נשמה פה, והולך איתה עם הנשמה הזאת, קיים איתה מצוות, לומד הדדה, לומד תורה, זוכה להרבה מעלות, אבל נשמתו העיקרית נמצאת שם למעלה, בעולם העליון, נמצאת בגן עדן. כשהוא פה עובד את השם, נשמתו למעלה מאירה. יש מעין זה, ראיתי כתב רמה מפנו. רמה מפנו היה ענק גדול גם בתורה שבפשט וגם בתורה של תורת הקבלה, הפלא ופלא. רמה מפנו כותב שכשהוא היה ילד, אמרו לו, יש בירח דמות אדם. מסתכלים על הירח, רואים דמות אדם. זה דמות אדם. אומר, הם מסתכלים והיו מדמיינים להם דמות פנים של אדם. אומר, אבל אחרי זה עיינתי במקורות, מצאתי שדמותו של יעקב אבינו היא חקוקה בלבנה. מה העניין דווקא יעקב אבינו? אלא ידוע שהלבנה היא בחינת אספקלריה שאינה מהירה, כמו ראי.
הלבנה היא עומדת ראי מול כיסא הכבוד. עכשיו, הגמרא אומרת הפרש, מותו של יעקב אבינו חקוקה תחת כיסא הכבוד. וכיסא הכבוד מאיר ישמע יעקב אבינו עליו השלום שם. והירח עומד מולו, אז כאילו מראה את הראי, משקף את הדמות של יעקב אבינו. אומר הרמה מפנו, מכאן תדע שלא רק יעקב אבינו, וכל אדם, כל צדיק שעובד את השם, הוא בחיים, כאן, בעולם הזה, עובד את השם, צריך לדעת שמסתכלים עליו למעלה, כי נשמתו מאירה למעלה. כשהוא עובד את השם באמת ולומד תורה, ונפתח לו מעיינות החוכמה בתורה, אז הנשמה שלו מאירה באור גדול למעלה. ואם חס ושלום, חלילה וחס, תרחק, אז היא מחשיכה, הדמות שלו שומע מחשיכה. ועליו אמר הפסוק, מה שהגמרא דרשה, אשר הלך חשיכים, ואין נוגה לו. ואין נוגה לו, יפתח בשם השם. אומר לכן אדם שהוא חס ושלום, מתרחק מהקדוש ברוך הוא, הנשמתו שם מחשיכה. ואז הצדיקים שם מצטערים עליו, הצדיקים בגן עדן מתפללים עבורו, מבקשים עליו רחמים. ואז, אם הוא מתעורר, אשרה באשר הלכו, יכול להאיר בנשמתו יותר ממה שהיה מקודם. לכן אנחנו צריכים לדעת שהעולם הזה הוא רק כמו חלום. ואז חיש ונעופה, זה חלום פה. שם למעלה זה החיים האמיתיים, שם למעלה רואים אותנו, מסתכלים עלינו. וכל תהל, לכן לא לחינם מרן כתב בתחילת השולחן ערוך, אפילו הוא בחדרי החדרים, לא יאמר מי רואני, כי מלוא כל הארץ כבודו, שביתי השם ונגדי תמיד, זה כלל גדול בתורה. לכן צריך לדעת תמיד שהקדוש ברוך הוא נמצא מולו, ואז הוא רואה את נשמתו שם למעלה מאירה. ואז נשמתו מאירה, ופה הוא זוכר שאחר כך הוא לומד תורה ומצליח בעבודתו, ואז תשיח את דרכה ואז תשכיל על ידי שהוא תקרב לקדוש ברוך הוא. אז צריך להתפלל שהשם ייתן לנו כוח, וכוח הפרשה הזאת, נוח, נוח. כמו שאמר רבי שמעון, נוח לאלנה, נוח לטלה. כלומר, יהיה נוח שם ברקיע, וגם נוח פה, שיהיה גם כאן בעולם הזה, יהיה גם כן בחינת נוח ומנוחה. עכשיו, צריך לדעת שאנחנו נמצאים בימים לא קלים, שאנחנו צריכים הרבה רחמי שמיים, כל הזמן, בלי הפסקה. ביום ובלילה, שעה בוקר, ערב, צהריים, להתפלל השם ולעורר רחמים מרובים למעלה. וכמה ראינו בגמרא ובדברי חז"ל, שדיברו הרבה על עניין הנהגה של העולם ברחמים. ואנחנו אומרים כל בוקר, המאיר לארץ ולדרים עליה ברחמים. רבותינו פרשו מה זה ברחמים, שהשמש כשמאירה היא לא באה בבת אחת מאירה. כי אם אדם למשל יהיה ישן בתוך בית ששם יש שמש והיה שם בילון, כשסילקו את הבילון בבת אחת קשה לו מאוד לסנדר אותו. צריך האור, שיתרגל האור מעט מעט, כמעט כמעט. אז כך עושה הקדוש ברוך הוא אפילו עם הבריאות, תראה איך הוא מתנהג איתנו במידת החסד, במידת הרחמים, שלאט לאט מקבל את ה... גם בעוונות רבים מה שקרה כאן ביום שמחת תורה, שמרחם. גם קיבלו את הידיעות עוד קצת ועוד קצת ועוד קצת, שמרחם. עכשיו מדברים גם על מספרים מבהילים מה שקרה שם. צריך לדעת שצריך לעורר רחמי שמיים הרבה. לזכור מה שהגמרא אומרת. אמר רבי יוחנן, אלמלא מקרא כתוב אפשר ואומרו,
מלמד שהתעטף הקדוש ברוך הוא בתלמיד כשליח הציבור העובר לפני התיבה ועבר וצעק השם השם אל רחום וחנון. למה אמר פעמיים השם? ראשון, אני הוא קודם שחטא האדם. השם השני, אני הוא אחר שחטא. מה הפירוש? כלומר, סתם בבשר ודם, אם היו שני חברים, אז היה אוהב את חברו, היו אהובים בלב ובנפש. לימים קרה מה שקרה ביניהם, והסתכסכו, ואחד מהם כעס על השני מאוד. חטא כנגדו, פשע כנגדו, והלכו, נפרדו. אחרי איזה זמן באו חברים ועשו שלום ביניהם. אז עשה שלום, מחד לו, אבל עדיין זה לא אותה אהבה שהייתה מקודם. יש לו בליבו עליו מדי פעם, זוכר מה שעשה לו, אז לא כל כך, אבל אצל הקדוש ברוך הוא לא כך. תראה, כמה הוא מלא רחמים, שהוא, אפילו שאדם חטא, עכשיו כשהוא חוזר בתשובה, מקבל אותו. כתוב בתנא דבי אליהו, דבר מבהיל ראיתי שם. שם הוא כותב פרק ממזיים, בתנא דבי אליהו רבה. אומר, אפילו עשה עבירות על גבי עבירות. כמו הר עשה עבירות, ואפילו כפר בעיקר. וחס ושלום הוציא דברים כלפי מעלה, חס ושלום, הוא בא וחזר בתשובה והתחרט, אני מוחל לו ולא נשאר שום כתם מהעוון. אז ככה הקדוש ברוך הוא נהג איתנו ברחמים, צריך הרבה לעורר מידת הרחמים כדי שהקדוש ברוך הוא ירחם עלינו. וכמו שפרשו המפרשים, מה זה? כל פעם שבניי יעשו לפניי כסדר הזה, אני מוחל עוונותיהם של ישראל. מה פירוש יעשו לפניי כסדר הזה? כוונה, לא רק הזכרת השם. הרבה צועקים אשריהם ישראל, צועקים בשעת י"ג מידות. אבל לא זה העיקר, אני צריך להיות רחום, מהו רחום אבתי ורחום, מהו חנון אבתי וחנון. אז אדם צריך לבדוק את עצמו שבאמת מגיע למידות האלה, למידות של הקדוש ברוך הוא. ואז באמת, כיוון כל המרחם על הבריות, מרחמים עליו מן השמיים. מי לנו גדול מרבנו הקדוש, רבי יהודה הנשיא. מה איתו, מה עשה, הגמרא אומרת, שפעם אחת היה הולך לבית המדרש, בעגל אחד ברח בית המטבחיים ונכנס תחת גלימתו. מה אמר לו רבנו הקדוש? לך, לכך נוצרת. אמרו בשמיים, הוא לא מרחם על הבריות, לא ירחמו עליו. וסבר 13 שנה, איזה ייסורים, איזה ייסורים. חברה מתארת שהיה הולך לשירותים, כמה צעקות היה צועק. זה רבנו הקדוש, זה לא... יותר ממלאך, זה אי אפשר לתאר מי זה רבנו הקדוש. והוא עליו השלום, אחר כך, הגמרא אומרת שיום אחד ראה את השפחה, את המנקה, את החצר, וראתה שם איזה בעל חי שהשאירה האמא את הגורים שלה, בא לגרש אותם, גער בה, ואמר לה, ורחמיו על כל מעשיו, תשאירי אותם, תבוא האמא, תצטער. אמרו בשמיים, הוא מרחם על הבריות, רחמו גם עליו. אז אם כן, כאן רואים שהכל מידה כנגד מידה. אדם צריך להתגמות, להתנהג במידת הרחמים. תראה גם רבנו רחי שואל בפרשת השבוע, מובא שם, דור הפלגה. באמת דבר תמוה, שואל, איך לא מובן, כל כתוב, וירא השם את העיר ואת המגדל אשר בנו בני האדם. אחר כך כתוב, וירד השם, וירא את העיר ואת המגדל. אך ויאמר השם,
מה קרה? שואל רבנו בהי, הרי ידוע שתמיד שמוזכר בתורה השם אלוקים זה דין. אז למשל במבול הרבה מובא השם אלוקים, נזכור וכן על זה הדרך שם, מוזכר שם אלוקים. אבל שם הבעיה זה רחמים. איך יכול להיות שתור הפלגה קמו להילחם בקדוש ברוך הוא, בגדל להילחם בשם, וכתוב שם השם. אומר, זה לא מובן, איך יכול להיות? תרץ אומר, אלא הקדוש ברוך הוא ראה, כל הכוח שלהם היה בזה שהם היו באחדות, והייתה ביניהם אהבה ואהבה. לכן, תראה את העונש שהוא העניש אותם, הפוך. בלבל את שפתם. בלעל השם שפת כל הארץ. אומר, לכן כתוב השם, שהיה מידת הרחמים, כיוון שהם התנהגו אחד עם השני, בחסד ורחמים, בכבוד, וחלקו כבוד אחד השני, אז הקדוש ברוך הוא התנהג איתם במידת הרחמים, כמו שהם היו מתנהגים. לכן אחרי זה, אחר כך בלבל אותם והפריד אותם, אבל לא השמיד אותם. לכן זה לא כמו אצל המבול, שבמבול שמה השמיד. בפרט לפי שיטת הזוהר הקדוש, זוהר הקדוש כותב, מה זה אשר בנו בני האדם, ודאי בני האדם, מה הם היו? קופים, כלבים, מה? ודאי בני האדם, מה אומר בני האדם? בנוי דאדם קדמאה. אמרנו את כבר רבי שמעון, שמעון מדבר ברמז. ידוע שהנשמות שהאדם הראשון שהיה בורא על ידי 130 שנה, שהוא פירש מאשתו, אז נולדו נשמות, כל מיני נשמות קדושות, אבל ירדו לתוך הקליפות. ואז הנשמות האלה הראש פעם בראשונה באו בעולם דור המבול והשחית כל בשר את דרכו על הארץ. ואז הנה משחיתם את הארץ, זה מה שעשה איתם. אחר כך באו גלגול שני, פעם שנייה, אומר רבי שמעון, הם היו דור הפלגה. דור הפלגה אמרו לבני עיר מגדל וראשו מגיע השמיים. בלבל אותם והפיצם משם לפני כל הארץ. ואז אתה רואה בתורה כתוב את הערכי והסיני והגלגשי ופותח וכל מיני שמצילם. ואחרי זה, עוד פעם, באו בגלגול דור סדום. לכן זעקת סדום ואמורה כי רעבם וחטאתם כי כבדה מאוד. ופעם שלישית. פעם הרביעית באו במצרים, ואז זה היה דור. לכן, וזה מה שאמר שם, אל תסתכל בקנקן, אלא במה שיש בו. מה זה הקנקן? היה פרעה רשע, היה שוחט 150 ילדים בבוקר, 150 ילדים בערב, וטובל בדמם. כי היה לו צרעת. אז יום אחד המלאך גבריאל צעק לפני הקדוש ברוך הוא, מה הטעו אלה התינוקות שכך עשו. ואחרי זה, מה היה עושה? הרי גזר עליהם שיבנו אבנים, תבן לא ניתן לעבדיך, הלבנים אומרים לנו ללבון. אז היו צריכים לעשות מכסה של לבנים. ביום אחד, וכל יום היו בודקים כמה לבנים, ואם היה חסר, לוקחים את הילדים שלא שמים באבנים, במקום האבנים. אז יום אחד עלה המלאך וצעק לפני הקדוש ברוך הוא, עד מתי ככה יעשו לתינוקות שלנו? רמז לו לגבריאל שירד ויביא אחד מהתינוקות האלה. התינוק הזה הוציא אותו, בסוף מי היה? זה מיכה, כך אומר המדרש, זה התמחמק בבניין. מה עשה אחר כך? עשה פסל, פסל מיכה. אז אתה רואה שיש סיבה מאת השם, אנחנו לא יודעים את החשבונות של השמיים. לנו נראה תמוה, אבל זה אלה נשמות שהן היו קדושות מאוד גבוהות, אבל נפלו בתוך הקליפה, בתוך הטומאה, ואז קרה איתם מה שקרה. בסוף יצאו ממצרים כל צבאות השם,
יצאו מארץ מצרים. לכן כאן רואים כמה צריך להתנהג מידת הרחמים, מידת החסד. יש מעין זה, ראיתי גם ביאור נפלא מאוד. הגור אריה, עליו השלום, מהר"ן מפראג, שואל מה שכתוב פרשת כי תצא, או לפני כי תצא, מה זה? בסוף פרשת שופטים. שם כתוב שיש מלחמה, אז מה? היו השוטרים יוצאים מן העם. מה היה אומר? מי האיש הירא ורך הלבב? לפני כן, מי האיש אשר הרס אישה ולא לקחה? ילך וישוב לביתו, בין ימות המלחמה, ואיש אחר יכהנה. שואל, מה זה ואיש אחר יכהנה? מה נפקא מינה? בין ימות המלחמה, זה מה ששייך לנושא. איש אחר יכהן. אחר כך, מאה איש אשר בנה בית חדש ולא חנכו, ילך וישוב לביתו, בין ימות במלחמה ואיש אחר יחנכנו. עוד פעם, איש אחר. מה עושה האיש אחר הזה? פעם שלישית, מאה איש אשר נטע כרם ולא חיללו, ילך וישוב לביתו, בין ימות במלחמה ואיש אחר יכהנו. הוא מבאר ביום נפלא מאוד, אומר מה שכתוב בגמרא, שמותר להרס אישה אפילו בחול המועד, וכן בתשעה באב. למה? שמקדמנו אחר ברחמים. אבל הרי יקשו, הרי כתוב ש-40 יום קודם יצירת הוולד, בת קול יוצאת ואומרת, בת איש פלוני לפלוני. וכן, שדה פלוני לפלוני, בית פלוני לפלוני. אז יקשו, מה שייך לקדמנו אחר ברחמים, אז תרצו שאפשר על ידי פעמים שהוא על ידי תפילה שהתפלל, אפילו שהיא הייתה מיועדת לפלוני, ייקח אותה מישהו אחר. וזה הפירוש כעת. האיש הזה הלך והתפלל, הרבה ברחמים, והתפלל שיקח אישה. אישה. ורצה אישה טובה שתהיה הגונה ומתאימה לו. מצא אישה טובה. הרס אותה, אבל עדיין לא התחתן. אומר, פן ימות במלחמה, ואז הוא לקח אישה לא שלו, תנו לו שמישהו אחר, ואיש אחר יכהנה. זה איש אחר, שעל ידי הוא בא ברחמים, אז איש אחר לקח אותה. וכן אחר כך המעשה השני, מה אמרנו? שדה פלוני לפלוני, גם כן. נטע כרם ולא חיללו. פן יעמוד במלחמה, ואיש אחר, שירבה ברחמים, יכהנה. וכן גם אותו דבר בית. ולא חנכו. אז הוא אומר לי כאן, תראה מה מעלת מידת הרחמים, שאדם יכול להפוך את המזל שלו. ונגזר עליו לקחת איזו אישה רעה, או איזו אישה, לא עליכם, כאורה ומעשיה לא טובים. ועל ידי שהוא יתפלל, מרבה ברחמים, בשמיים נותנים לו משהו אחר. אבל, בכל זאת צריך להתפלל שיהיה מושלם. למה? אם יחס לשלום, באמצע החיים צריך לעזוב את החיים, אבל כך אומר הזוהר הקדוש, שאם הוא לוקח, שזוהר פרשת משפטים, שם כתוב דברים נוראים, שם כתוב שאם חס לשלום לקח אישה שהיא לא שלו, אז חלילה יכול למות ואחר כך ייקח אותה, יבוא בן זוגה ויקח אותה. אבל היום כתב רבי חיים ויטל שהיום בימינו אין בן זוגו של האדם, כי אנחנו כולנו מגולגלים. אז גלגול, מה שהגמרא אומרת, כאן בזיווג ראשון, כאן בזיווג שני, הרי הגמרא הקשתה. פעם הגמרא, פעם כתוב שמכריזים, נכון? פעם כתוב שהוא מקדם ברחמים, מה התירוץ? כאן זיווג ראשון, כאן זיווג שני. אפשר, זיווג ראשון, אשר אנשים, גירש אותה בדקה אחרת.
הזוהר לא אומר ככה, הזוהר אומר לו, בראשו מגולגל. שאם הוא בא בגלגול ראשון, אז באמת הוא לא לוקח רק את בת זוגו, אבל בגלגול הוא לא חייב לקחת את בת זוגו, יכול לקחת אחרת. אז זה תלוי לפי מידת הרחמים שהוא מרבה ברחמים. בכל אופן, ראינו מפה כמה מידת הרחמים יכולה לעשות, לשנות אפילו גזרה על האדם. גם אם נגזר עליו חס ושלום מיטה, ואפילו מיטה משונה, יכול על ידי ריבוי במידת הרחמים לעורר רחמי שמיים. גם כאן, מי יודע, אם היינו ביום הכיפורים, מאוד כואב, ראש השנה, יום הכיפורים, היינו קצת מתאמצים יותר ויותר ברחמים, להתפלל ולתקן את המעשים יותר, אז מי יודע, אני מאוד צרם לי, אגיד לכם את האמת, אני רוצה לחלוק איתכם את הרגשות שלי, צרם לי מאוד שהייתי שומע ברדיו את אומרים את הסליחות, באיזה צורה, באיזה... יש רמק מפורש, רבנו משה קורדבירו כותב, שאדם שעומד להתפלל לפני השם צריך לומר את זה בכל בכי ותחנונים, ולדבר בהכנעה, ולא בצעקות. אבל לא הבנתי את הצעקות האלה. כשאולה ועדו, באים כבר מעשיהם, גיבורים מהמחפרת. אני מבין שהם רצו להלהיב את הציבור, אבל מבינה, זה לא דרך של... שלנו, לא דרך של אבותינו, לא התפללו כך, התפללו בנחת, בהכנעה, בענבה. הרמ"א כותב דברים נוראים, כותב, מי שמתפלל, הוא מבקש בחוזקה, יש היום, יש כאלה שאומר, גזרו, בוא תגזור, בוא תגזור, הוא כבר נהיה, לא, הוא ודאי מתוקן, הוא עכשיו מתקן אחרים, תגזור, הוא מתקן, הוא אומר. הוא גוזר עליך. אומר הרמק, מי שמדבר עם הקדוש ברוך הוא בתקיפות, זה עשיו. כי ככה היה דרכו של עשיו. איך אמר יעקב אבינו, יצחק אבינו, מה אמר? הכל, כל יעקב, בידיים ידי עשיו. אומר, הכל, אני שומע הכל, מדבר איתי, קול של יעקב, קומנה, יקום אבי, ואוכל לצאת בינו, מדבר בנחת, מדבר בהכנעה. עשיו היה מדבר בתקיפות. קומה אשבה ואוכלה ויצאתים וצועק. אז יצחק אבינו הבין שיש פה איזה משהו. כל יעקב. אז אומר הרמק, שאדם שרוצה לבקש רחמים מהשם מתברך, ידבר בהכנעה. ואז הדברים שלא יתקבלו, תפילה שלא תעלה. אבל אם הוא מדבר בתקיפות, זה לא דרך. ולא טוב. לכן צריך אולי בסליחות קצת יותר, לא ללמוד מאלה שהכל ממרוצה. והרב חידה כמה צעק על זה כתב. תראו בכמה מספריו כתב את זה, ברכי יוסף, חזר על זה בכמה מקומות, במחזיק ברכה ועוד פעם שמה, בציפורן שמיר, כתב שלא יאמר את הסליחות במרוצה או בתקיפות, אלא יאמר אותו בנחת, וטוב מעט בכוונה, מערבות שלא בכוונה. אז זה צריך מאוד לעבוד על זה, זה לא קל. השם מרחם. אז בקיצור, כאן ראינו כמה העניין של הרחמנות וגם התעוררות של הנהגה של הרחמים, שגם אלשיך עליו השלום, בן משה אלשיך, היה סיפר לי מורבי עליו השלום, והיה בגיל שש, שהוא היה הולך לדרשה של רבי יוסף חיים כל שבת, עד גיל תשע, הוא היה בן תשע, כשרבן יוסף חיים נפטר. והיה שומע אותו שלוש שנים רצופות, מדי שבת בשבתו, שעתיים. כל דרשה הייתה מתחילה, כתב רבי משה אלשיך. פעם אחת שאלו אותו, למה הוא? אמר להם, כיוון שרבנו הארי העיד על פירוש אלשיך, שהוא אחד מ-70 פנים לתורה,
אז זה ודאי תורה מהר סיני, לכן היה פותח דברי רבי משה אלשיך. אז רבי משה אלשיך כותב על הכוונה בשם ישראל, אומר הרי מידת הרחמים הכי גדולה שאנחנו יכולים לעורר, זה באמירת שם ישראל. אז הוא מפרש את הפירוש הידוע, גם אור החיים הביא אותו. זה מקורו בזוהר הקדוש. שם ישראל, אומר הבן ישראל, השם אלוקנו, השם זה מידת הרחמים, אלוקנו זה מידת הדין, ואדם רואה, לפעמים רואה דברים, והוא תמר. רואה שהקדוש ברוך הוא בעיני אור מתנהג מידת הרחמים, ורואה אחר כך הנהגה מהשמיים שהיא חס ושלום במידה של הדין וקשה. ואז יש לו בראש מחשבות שונות מתרוצצות בראשו, מה קורה כאן? אז הוא אומר לו, תכוון השם אלוקינו, גם מידת הרחמים, גם מידת הדין, הכל השם זה אחד. זה השם, זה הוויה, זה כולו. גם הדין שאני רואה זה רחמים. ולכן זו שהגמרא אומרת, שהצדיקים הופכים מידת הדין למידת הרחמים. מה פירוש? הכוונה, גם כשיש להם צער, הם יודעים שזה רחמים מאת השם. כי מי יודע מה היה, איזה גזרה קשה הייתה, ובשמיים החליפו אותה, איך הגמרא אומרת? שהוא מתנהג ברחמים עם הבריאות, אלמנה עשיר בשורו. עשיר רוצה לקחת לו איזה דבר, לוקח לו שור, עולה הרבה כסף. אלמנה בתרנגולתה, לוקח לה את התרנגולת. ויתום בשיאו, ואחר כך יתום בביצתו. יש לו מסכן ביצה אחת לאכול היום, פתאום נשברה והלכה לאבדון. אז כל אחד ההפסד שלו, גם כשהקדוש ברוך הוא מביא עליו איזה דבר, מביא בהתאם לאותו אדם, לאותו זה, כדי לעורר אותו. צורים את ההנהגה של הרחמים של הקדוש ברוך הוא, שהיא מאוד... יש עוד בספר היצירה, זה כבר דיברנו על זה כאן, לא זוכר, אבל כך כתב בספר היצירה. בספר היצירה יש לנו קבלה מהרמ"ק, שכתב אותו אברהם אבינו עליו השלום. יש בו 8 פרקי משנה, שהוא מתאר שם את בריאת העולם על ידי כ"ב אותיות התורה. חילק אותם בצורה שחילק אותם שם. שם, בספר יצירה, כותב שהעולם בנוי משישה קווים. מה הם שישה קווים? 4 רוחות השמיים, מעלה ומטה. וזו הכוונה שאנחנו צריכים לקבל בשמע ישראל. מה הגמרא אומרת? כיוון שכיוונת אחד, כיוונת שהוא אחד יחיד ומיוחד, והחטא תכוון 7 רקעים, והארץ, לארבעה רוחות השמיים. וגם יש עושים מעלה ומטה. יש הבן איש חי כתב שנע בראשו, בכיוון גם מעלה, גם מטה, גם 4 צדדים. אבל בכל אופן צריך להמליך אותו על 6 מקומות. זה כמו שאנחנו עושים את הנענועים של הלולב, אותו עניין, שלהקדיש את שם השם ולייחד אותו, להמליך אותו על 6 צדדים, שהם 4 צדדי העולם, ומעלה ומטה. יש רבי יוסף חיים כותב פירוש נפלא מאוד על הפרק השמיים מספרים כבוד אל. יש שם 3 פסוקים שבמעשה 6 חלקים שהם דבר פלא. והם אומרים כך, תורת אדוני תמימה משיבת נפש. עדות אדוני נאמנה מחכימת פתי. פיקודי אדוני ישרים שמחי לב. מצוות אדוני ברא מאירת עיניים. יראת אדוני טהורה עומדת לעד. משפטי אדוני אמת צדיקו יחדיו. הם 6 קטעים. שים לב שבכל קטע יש שם 5 תיבות.
תורת השם תמימה משיבת נפש, עדות השם נאמנה מחכימת פתק, ובכולם שם השם הוא התיבה השנייה. תורת השם, משפטי השם, וכן על זה הדרך. אז אומר רבי יוסף חיים, אומר הסוד הוא, שדוד המלך אומר בתהילים, ודוד, ברוך אדוני צורי, הנמד עדיין הקרא, אצבעותיי למלחמה. לא אפילו שתראותיי למלחמה. אומר דוד המלך היה ממליך את הקדוש ברוך הוא, הרי המלכות שלו הייתה מעין מלכותה דחקיה. אז הוא היה כשהיה יושב על כיסאו, לכן כתוב דוד ישב על כיסא השם, זאת אומרת זה כיסא של הקדוש ברוך הוא. אז ישב על כיסאו והיה ממליך את הקדוש ברוך הוא, וכך גם שלמה בנו הרב עליהם השלום, זכותם תגן עלינו. אז הוא אומר דוד כשהיה יוצא לקרב, היה עומד מול האויב ומצביע באצבעות, אצבעותיי למלחמה. והיה אומר כך, תורת השם, והיה מצביע על האויב. תמימה משיבת נפש, אחר כך. עדות השם, איך ההמשך? עדות השם ברא מאירת עיניים. נאמנה, מחכימת פתק, פתק של כוח. בקיצור, אז כל השש הולך עם השם שם. למה זה שש? אז שש בגלל שזה ארבע רוחות ומעלה ומטה. אז זה סוד עננו מגן דוד עננו. מה זה מגן דוד? מגן דוד זה יש היום, מגן דוד יש אדום, יש ירוק, כחול, לא. זה מגן דוד המקורי של דוד המלך. היה לו מגן כפול. למה עשה מגן כפול? להורות שהשם יתברך שליט ונמצא בעליונים ובתחתונים. ובכל ארבע צדדי העולם, צפון, דרום, מזרח, מערב. זה הסוד של מגן דוד, יש פה קדושה, סודו. לכן, מובן בספרים היו לפני 200-300 שנה, תראה עד היום, יש בתים בירושלים, או גם בערים העתיקות, כמו צפת ואחרים. אתה תראה שם שכל דלת של בית, היה שם מגן דוד, בולט, תבליט של מגן דוד על הדלת. מה העניין? העניין זה לשמירה, היו מציירים מגן דוד לשמירה. יש בזה סוד גדול, כי זה שש קצוות. על ידי זה אני ממליך את השם יתברך, אני בונה בית, אז אני שם בדלת, בפתח, צורת מגן דוד. להורות שהקדוש, וגם על הפרוכת, בבתי הכנסת, הרבה פרוכות יש. שיש שם הציור של מגן דוד. אז זה לא מה שהיום לקחו את זה הציודים, בנייה שלהם, זה לא, הם גנבו את זה מאיתם, זה מקורו קדוש, עיקרו מגן דוד. אז זה מגן דוד, אז הוא אומר זה שיעמוד מול האויב ויעסק עם האצבע. בכל פעם שמזכיר שם השם עם האצבע, מורה באצבע, ושמה יש גם, אחד שאל אותי, מה העניין שצריך שמצבעים על הספר תורה? אז יש, הרי הם לומדו מאשכנזים, כשהם עושים בדות התורה, אז שמים את האצבע הזאת. לא, אנחנו עושים ככה. גם האצבע שיש בה, קונים בחנות אצבעון של כסף, זה אצבע כזאת, נכון? יש שם אגרוף, אצבע כזאת. מה העניין? למה דווקא האצבע הזאת? המדרש אומר, מדרש פליאה, אומר, בפני מה? הרב, כשמלמד את תלמידיו, מורה להם באצבע. מה, למה דווקא באצבע? אומר, בכדי שיזכרו את הלימוד. כדי שיזכרו. שלום פרשים, מה העניין שדווקא עם האצבע הוא צריך לזכור? רבי יוסף חיים ראיתי וכתב פירוש נפלא מאוד. הוא אומר, אם תשים את העשר אצבעות שלך על השולחן ותמנה את עשרת הדיברות, אז יוצא לך, אנוכי השם, זה הזרת של ימין, אחר כך יש לך כביצה, זה לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי, לא תשא שם השם אלוהיך על השב, זה
האמה, נשאר האצבע, יבין, זה זכור את יום השבת הקדשו, זכור. אז זה מביא זיכרון. כשאדם רוצה לזכור משהו, מקיש באצבע על המוח כאן, ואז הוא מתחיל לזכור. אחר כך פה, הפוהל, זה כבד את אביך. לא תרצח, לא תנאם, לא תגנום, לא תענה ולא תחמור. אבל למדנו מכאן שהאצבע הימין היא זיכרון. לכן הרב כשמלמד את התלמידים, מורה להם באצבע. לכן דווקא באצבע צריך, יש איזה סוף, כל זה שלמדנו כעת, דוד, היה דוד המלך, בעודי למלחמה, זה היה מתנהג באצבע, כאן באצבע כשיורים, זה אותו עניין. לוחצים על הכפתור, צריך ללחוץ כאן, צריך ללמד אותם, שגם אם לוחצים על כפתורים, אז צריך ללחוץ עם האצבע. באצבע, שם אתה כותב. יש גם זוהר מפורש, זוהר כותב, אדם שכותב דברי תורה, משתמש בשלוש אצבעות. תראה, הקולמוס שהוא מוחס בו, תמיד זה שלושה. אומר גם שכותב ספר תורה, תפילין, מזוזות, ויכוון, אומר רבי שמעון, יוד כבב. ומי זה היה האחרונה? זה הקלף שאתה כותב בו את הדברי תורה. אז זה יוד כבב, מייחד שם הוויה. אז זה יוצא שאפילו באצבע של האדם שהוא עושה תנועה, יש כזה סודות, איזה דברים עמוקים שאנחנו לא מבינים אותם. תראה מה זה, אז לכן מכאן שלא מלמדים את התינוקות, כדי שיזכור את הלימוד, תורה לו באצבע. ואפילו אתה מדבר בעל פה, תעשו לו עם האצבע, אז הוא יזכור מה שאמרת לו. ואז על ידי זה זוכים לעורר את הרחמים. אנחנו נתפלל לשם יתברך. תראו לי, אני מרגיש חולשה קשה. אז אני לא יכול להאריך. הייתי רוצה עוד להשתעשע איתכם בדברי תורה. אבל מה נעשה? נתפלל לשם יתברך. שעורר רחמי שמיים עלינו. והוא יורה לנו מה לדבר, הוא יורה לנו איך להתפלל, והוא יורה לנו מה לומר, כי אנחנו לא יודעים כבר מה לדבר. כראינו עליכם במינן העבד, אין לו פה. כבר די אנחנו, שבאנו בגלות הזאת, שמועות נוראות, שמועות נוראות, סיפר לי אחד היום מזקה, שהיום הם גילו, הרימו הריסות של בית שם בעוטף עזה, ופתאום מצאו איזה לוח של אפר. בא אחד אמר להם, לא, זה צריך בדיקה. לקחו את הלוח של האפר לאיזה מרכז רפואי, עשו לזה בדיקה של MRI. יצא שם שזה היה אבא ובן מחובקים יחד ונשרפו יחד. היה מהם ממש אפר, ואז הבית נהרס עליהם. כבר מינן, כמה צרופים, הרוגים צרופים על יעוד קדושת שמיך. תמיד אנחנו שאין קוראים את הסליחות, זה כאילו דבר דמיוני. היום אתה רואה איזה מציאות. זה בגלל שכל הזמן שטפו לנו את המוח בכפירה. לא יהיה שואה, כל פעם היו עושים בכפזיין ניסן יום השואה, לתגובה ולגבורה, לתגובה ולגבורה. והם נשמעים שלא יהיה עוד שואה, הנה. זה היה אמא של השואה. אוי ואבוי, איזה שואה. יש עוד דברים שלא סיפרו. שלא מסופר בציבור, דברים נוראים. אי אפשר לתאר מה שהנאצים לא עשו, אלה עשו. לתאר לך מה זה, אז לכן צריך לדעת שאנחנו נמצאים בשעה קשה מאוד. צריך לעורר חמי שמיים, אז חזקו וימצאו רבותיי, השם יהיה עמכם, ונמשיך ללמוד תורה, לחזק את הדור החדש. לטעת בהם אהבת השם, יראת השם, ועוד
להמשיך. בכל זאת אנחנו נעלה ונצליח, ועד רבה. איך אמרה הגמרא? אם ראית בית הקברות קרוב, דע שאתה קרוב לעיר. אדם שהיה מהלך במדבר ולא מצא את הדרך. והנה, אמר לו חברו, הנה, יש בית קברות. יש בו בית קברות, אז סימן שהכרנו לעיר. אומר, זה אותו העניין שם ירחם עלינו. יהי רצון שיבונה ומוות הנצח, יבטל השם כל גזירות קשות ירעות, עלינו ועליכם. תזכו לחיים טובים ומושרים. בשורות טובות, רבותיי. השם יבדל משרות לבכם לטובה, כל אחד ואחד, לפי מה שצריך. לא להגיש את זה.